כל אחד מהאורחים יעניק ציון סודי למארח. 8. רק ביום החמישי אחרי ארוחת הערב האחרונה יגלו המשתתפים מי מהם זוכה במקום הראשון ובנסיעה קולינרית לאיטליה. אני לא אוהבת אנשים שחקנים. שחקנים, תלכי לבימה. זה היום האחרון לתחרות בשבוע השפלה, והערב תתארח החבורה באשדוד, נמל שיש לו גם עיר משלו. ביום ראשון בשלל החבורה, הסבתא המגניבה ביותר באשקלון, חנה. אני אישה דעתנית, אישה שלא נותנים שידרכו עליה. ואכן לא דרכו עלייך, אבל גם לא הרימו אותך על הכתפיים. החברים העניקו לך 29 נקודות. ביום שני ערכה בת אל, בת 28 ואימא לארבעה, לחף למרוקאית קטנה. אני מההתחלה אמרתי, את עסקי. את עסקי, כך אני אומרת לעצמי כל יום, כי אני חושבת שזה מה שמגיע לי וזה מה שאני עשיתי. ומה שעשית זיכה אותך ב-30 נקודות, ונתיים את במקום הראשון. ביום שלישי הגיעו המתחרים לביתו של נתן. קולנוען, יינן, משורר ורקדן, אבל טיפה לפחות בשלן. זה ראוי למאכל אדם? אמת? לא, אבל... אני לא רוצה לנצח אנשים בהליכה, אני רוצה שיתנו לי פייט. אני רוצה שהמתחרה שאני הכי אוהב, יהיה המתחרה שינצח אותי. אז אתה כנראה אוהב את כולם, כי עם 27 הנקודות שקיבלת, כולם כרגע מנצחים אותך. אתמול ערכה את הבשלנים יעל, הספייס גרל העבודה מרחובות, שניסתה לנפץ את כל הדעות הקדומות על אנגלים ואוכל. אני חושבת שיש לי את כל הזכות לזכות. כל הכיף זה האירוח והתפאורה מסביב, לא דווקא האוכל. ואני חושבת שאתמול ראו אצלי שהאירוח הייתה במיליון אחוז מושלמת. אפילו יותר ממיליון. החברים חילקו ליעל 30 נקודות נדיבות, וכרגע היא במקום הראשון עם בטל. הערב הנה לתחרות אדואר, הייטקיסט האוחז בבלוג אוכל נחשב, ומתמחה בשני דברים, ברביקיו ובדיחות על ברביקיו. יש כמובן את הבדיחה מפורסמת על מה ההבדל בין ברביקיו למנגל. מנגל זה בלי חולצה. עם חולצה או בלי, היום, בסוף הערב של אדואר, נגלה מי המנצח של השבוע. Oh my god, this is it, this is it, this is it. ובחזרה לארוחת ליל אמש. וואו, לנתן. איזה יופי, נתן בא ראשון, וזה אני מבסוט. ראשון? זה מחמאה גדולה בעיניי. זה מצא חן בעיניי, אני מוכרח להגיד. אבל הסצנה שנתן הרביץ בכניסה הייתה רק תחילתו של סרט רומן. תודה רבה, נתן, מה זה לנתן? שלף ידיים, אדון נתן. ואת מה עשית? נתן, הוא רוצה לחמם אותי עכשיו. בטח שאני אחמם אותה. אמרתי לו, תתעורר, אמרתי לו, מה זה? יושב לך לברכם, תעשה משהו. הוא דווקא גבר חתיכי כזה. הלכתי אתמול למיטה ואמרתי לעצמי, הוא יושב פה בספה, ואני במיטה שלי, לא חבל? אם חשבתם שנשאיר משהו לדמיון, בת אל הופיעה עם תכלס. איך מתקיימת המיטה? מה את רוצה שאני אספר לך? על החיי מין שלך. חוסר טקט, חוסר נימוס וגסות רוח. אני יודעת שאני זקוקה ל-4-5 פעמים ביום. אז מה אתה? מה? ועם הטעם הטוב הזה אפשר לצפות לגדולות ומצורות מהערב שלפנינו. היום אנחנו הולכים למאסטר. ממנו אני מצפה באמת לקבל, שאני אתן לו 10, אני רוצה לתת 10. היום אני רוצה באמת להגיד, וואו, כל מה שהוא תהיה כל השבוע, שהוא יישם. הבנו מי הוא אדוארד. אז אם הוא לא יעשה אוכל על הגריל, אני מאוד אופתע. Let's see, come on, let's see the tough fruit already. הפעם הראשונה שאני סקרנית. גיב, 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 גיב. חיק, חיק, חיק. אדוארד לא מתכוון לאכזב את העוקבים שלו, ועומד להגיש ארוחה שהיא 100% ברביקיו. מה שאומר שאדוארד יישאר עם החולצה. ולמנה ראשונה, כנפיים מתוקות חריפות ברוטב ברביקיו. אני לא כזה אוכלת כנפיים, אבל הוא ברוטב ברביקיו חריף. אז אולי אני כן אנסה. באופן עקרוני, לטעמי, כנפיים זה לא אוכל. זה אור ועצמות. מה שיש בפנים לאכול זה מעט מאוד. מתסכל אותו שם מה לאכול בזה. אדוארד מתחיל בהכנות. הוא חוצה את הכנפיים הלא אהודות. כנף זה סוג של פינגר פוד קלאסי. אני חותך אותם בכוונה לשניים, כדי שזה באמת יהפוך להיות פינגר פוד. כנף מאוד קשה לאכול, למשל עם סכין ומזלג. פינגר פוד, אניוואן? O-M-G. עד כדי כך? אם הוא חושב שאני הולכת עם כל הליבוש האלגנטית שלי,
להרים כנפיים ולאכול אותם ביד, forget it. חולה לאוכל ביד. מה זה כיף? כדי שחנה תוכל לקייף ובגדול, אדוארד מכניס את הכנפיים לסקית, הוסיף מרינדה שהכין מקטשופ, רוטב וורצ'סטר, סילן, טבסקו וחרדל דיז'ון, מג'נגל בחן ומניח להתקרבלות של שעתיים. את הכנפיים הוא יצלה לקראת בועם של האורחים על הברביקיו. אבל זה לא הסוף, יש גם מטבל, אותו הוא מכין מקונפיטורת משמשים, עם מיץ תפוזים, חרדל, צ'ילי טחון ומיץ לימון. המטבל המוכן יחכה במקרר בסבלנות. ועכשיו לעיקרית, רוסט ביף משוגע. רוסט ביף? משוגע. רוסט ביף אני יודע מה זה, משוגע אני יודע מה זה, אדוארד אני יודע מה זה, אז אני מבין גם מה זה רוסט ביף משוגע. נראה מה הוא יבק. אין לי מושג, אני אפילו לא מנסה לחשוב, אבל אני בטוחה שהוא יהיה טעים. לפי המשוגע. זה נשמע מעניין, אני אוהבת רוסט ביף, ואם יודעים לעשות אותו, אז יהיה טעים מאוד. הוא מבין בבשר, בוא נגיד. משוגע, מה זה המשוגע? זה הפתעת שתהיה לי. אז לפני שנשתגע ממתח, אדוארד קופץ להתליז לפוגג את הערפל. שלום. הלן אדוארד, מה העניינים? מצוין, מה שלומך? אני היום מחפש נתח אנטריקוט טוב. מה, רוסט ביף? רוסט ביף. זה בסדר? מצוין. פגז, נתח פגז משויש. אחד הנתחים. לא שמן מדי, אבל מאוד בנוי יפה. המכסה של השומן שלו הוא בדיוק טוב, כי אני הולך לעשות זה בצליה על הגריל. זה מצוין לי. ומה שמצוין לאדוארד, מצוין גם לאורחים. אבל איפה המשוגע? אדוארד לא כותב רוסט ביף משוגע אם הוא לא רוצה שאנחנו נשתגע מהסיפור הזה. הוא לא סתם אומר משוגע. אני רוצה לראות מה, לאיזה כיוון של שיגעון הוא סוחב את זה. גם אני רוצה. הנה זה בא. אדוארד מקלף גזרים, מכין קבנוס, מחורר את הבשר ומה אתה עושה? את הרעיון של לדחוף דברים לתוך הרוסט ביף. ראיתי באחד הספרים שיש לי. אדוארד מחדיר להנאתו ולהנאת האנטריקוט גזרים וקבנוס. ואם גם לכם יתחשק לחצות את הגבולות עם נתח הבשר שלכם, ייכנסו לכתובת שמופיעה עכשיו על המסך. את התקף השיגעון אדוארד קושר בחוט. ככה נראית הבדיחה המשוגעת שלנו. עלתה לי הפטריה מ-94 או שזה אמיתי? את הנתח התשוש הוא מצפה בתערובת תבלינים ייחודית, וזה הזמן לעלות אל בית המקדש. Welcome to my world. זה הוא, זה לא אני. זה החיבור ביניכם. זה נקרא בפשטות קופסת אישון. אני מוסיף לשם שבבים של עץ שממנו עשו חביות של ג'ק דניאלס. זה מוסיף את הארומה של האשן. זה מדחום, הולך ככה. ברגע שהחום פה מגיע ל-53 מעלות, אני מוריד אותו. הרוסט ביף עולה על מתקן מיוחד ונכנס לאישון וצליה בתוך הגריל. איזה ריחות. אני מתמסתר רק מלפתוח את זה. בחור, אתה מחור. כעבור שעה הרוסט ביף יורד מהגריל ונכנס לשעת צליה נוספת בחום נמוך בתנור. אבל אדוארד לא מניח לגריל ושם את הכנפיים לצליה בחום נמוך של כשעה. בינתיים הוא מתקדם לקינוח. אננס צלוי בחלב קוקוס עם סורבה קוקוס. שילוב קטלני. גם את הפרי הוא לוקח אותנו לגריל שלו והוא צולה אותו. יפה. אני חושבת שאם זה יהיה אננס מקופסה, זה מאוד יחזיר אותי, אבל אדוארד לא ישתמש באננס מהקופסה. אין סיכוי. אוי, אלי, גם אני הייתי פעם תמים. האננס אכן נקטף מהקופסה והוא יצלה לגריל בערב לפני ההגשה. הכל מוכן? זהו, אני הולך להתארגן. יש לו קו, יש לו כיוון, זה משהו אחר. אז אדוארד, מאמי, כתבת תפריט מעולה. אתה בן אדם מאוד מאוד חמוד, מקווה תעניין אותי בערב, הכל יהיה בסדר. תכלס. יאללה, אדוארד, מתחילים. הבית מוכן לארוחה, והרוסט ביף מגיח ממאורתו בתיאום מושלם עם בוא האורח הראשון. מי בדלת? נתן. סחה, ונתן יינן, קולנוען, רומנטיקן וכפכפן. מצוין, בוא כנס. ולהשלמת התמונה מגיעה גם הדייט שלו, יעל. How are you? I'm great. וואו, מה העניינים? שלום. דווקא לשניכם הכנתי את הלימודת היום. מה שלומך? יופי, מצוין, מה שלומך? וכדי להימנע מרגע שתקרה מביך בדייט, הזוג יוצא לסיור אינטימי בבית. וואו. אדוארד פלייז דה גיטר. וואי, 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 וואי. אני פעם למדתי לנגן בפסנתר בבית ספר באנגליה. ואת יודעת לנגן? לא. צודקת, מה הקשר? אין לי מושג. אני מנגן על העצבים, נפלא. איי, זה הכי טוב.
בצורה וירטואוזית. איזה אלגנטי אתה היום, מיסטר נתן. אני לכבוד האירוע הזה אפילו גייצתי את החולצה הזאת. וואו, איזה יופי, גייצת וז'קט. הוא השתדל להיות אלגנטי עכשיו. אני חושבת שהוא באמת עבר שינוי. נראה לי עוד שבוע אני איתו, הוא בכלל יהיה דון ג'ואן דלה, לא יודעת מה. נכון, אני הייתי חתיך והכל טוב ויפה. זה לא מה שחשוב, חשוב שיהיה לי נוח. אתה הכי יפה כשנוח לך. נתן, זה ערב האחרון שלנו. מה, נשיקה? נתן, בתור בן אדם הוא נחמד, מצא חן בעיניי. באקט רומנטי, יעל עושה טייקאווי מהשולחן לפה של נתן. אופה! אתם מתחילים כבר? מה אתה קופץ? אני לא, אני אין לי בעיה. מה אכפת לך? ולמזלו של הגלגל החמישי של הדייט מגיעה האורחת הבאה, חנה, שבאה הישר ממלחמת קריות. שלום. ברוכה הבאה. תראו, משנה מפעם לפעם, הוא יותר חתיך. שלום אישה יפה. שלום, גם את. מי יוצא מהשתלה על הראש? והמון צבעים. אישה? קלאסה, בערב, לובשת שחור. את חייבת להתחיל לתת שיעורים. קלאסה. כן, אני מתלבשת הכי יפה. זאת אומרת, אני השקעתי. בהחלט. מרתת את הנוסעות לבד, אבל גם האורחת הבאה השקיעה. שלום. מעניינים. קבלו את בת אל, שלא לומר בת אלילה. אני לא אוהבת הסגנון של בת אל. איזה יפה. מה שלומך? אני לא... לא אוהבת. אפילו מוצא אחת אין עליה. לחיים, תודה. החבורה מתיישבת. ידועות שולף את הכפפות ומארגן את הצלחות פלוס הוראות שימוש. אני גם שמתי סכין במזלג, אבל לפעמים של לפחות את הכנפיים אוכלים בעיניים. זה פינגר פוד. מנה ראשונה, כנפיים מתוקות חריפות ברוטב ברביקיו. אוקיי. פאם פאם פאם. פאם פאם. וואו, וואו. יעל, שולפת אצבעות. מתאים לנו שאנחנו נאכל בידיים? אני לא יכולה לאכול בידיים. איך אוכלים את זה? אנחנו מדברים על פינגר פוד. אני לא אוכלת באצבעות שלי. לא נעים לי לאכול באצבעות, ואחרי זה לעצבת ללקק אותם עם הגולה. לא, אני לא אוכלת בפינגרס. את לא שאלתי. שאלתי את המערך אם זה מנומס לאכול עם הידיים. אוף. נתה לי לעצבים קצת. אני מתאימה את עצמי לכל מקום. זיקית, או בעל כנף. אם אני רואה שכולם אוכלים את זה, אם הוא יצא כנו במדלת, אני אוכל. כי אני אוהבת לי נימוסים. אני ליידי, כן. ליידי גגה. ככה אוכלים, את רואה? אתם אוכלים ככה, אבל אני אוהבת לזה. אני חושבת שיש לך עוד הרבה ללמוד על נימוסים והליכות. אני רואה שגם ניקית את הכנפיים, יפה. הכנפיים אחרי קוסמטיקאית בצורה... מאוד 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 מדוקדקת. זה רק בתל יכולה לשפוט. בסך הכל היה טעים. אני לא אוהבת אוף, אבל אכלתי כי באמת הוא עשה את זה ככה עם חריף. נהניתי מזה. אני בחיים לא אוכלת אוף, אתה לא מבין כמה לא. ובטח לא כנפיים. את לא אוכלת כלום. שום דבר את לא אוכלת. כל מה שנותנים לך, אגסים את לא אוכלת, חריף לא אוכלת. כלום. חריף מפתה אותי. חריף מפתה אותי. מנה ראשונה הייתה טובה. כנפיים מבחינתי... זה אור ועצמות, לא חשבתי שיהיה לי מה לאכול בזה. ולפתע פתע פתאום, היה מה לאכול בדבר הזה, זה היה טעים מאוד. הכנפיים שלו היו יבשות. אם לא הייתי רעבה, לא הייתי אוכלת. היו יבשות וקרות. אם היית אוכלת בפינגר, זה היית מתחממת. בכל אופן, אדוארד כבר בהכנות למנה העיקרית. נראה לי מצוין. נראה לי מצוין. אני תכף הולך להראות להם את הרוזביף, ואני הייתי מאוד רוצה לחתוך מולם. זה יהיה אקסטראורדינרי. מצוין. 65 מעלות, זה מדיום פרפקט. מדיום מושלם. וואו, תראו מה... הרוזביף המשוגע. וואו, וואו. הוא באמת נראה משוגע. וואו. מה זה, נקניקיות באמצע? כן. אמרו לי פעם, שזה נראה כאילו מישהו שכח שם יד. יושנים. זה לא אומר שאתה גם צריך להגיד את זה. אל תפחיד אותי. תן לי לראות רגע. נראה כמו יד של בן אדם. לחיץ אותי לגמרי. אז מסתבר שהגישה האנטומית פחות עבדה. אדוארד רוצה לתקן את הלא יתוקן. תראו, אני חייב לספר לכם שפשוט עושים חור, משמנים ומכניסים. עכשיו בתיאבון. תודה רבה. המנה העיקרית, רוסטביף משוגע. להציע לך? I dare you. יש לי בעיה. אני לא אוהבת את נקניקיות, אני לא אוהבת השומן, והוא נראה לי חי מדי, אז אני לא אנסה אפילו לגעת. אפילו לא עם הקל. הרוסטביף היה
מזעזע. מה? אבל זה הספציאליטה שלו. הרעיון היה מאוד יפה, אבל צריך גם להיות אדיבל. ביקורת בונה, נניח. אני לא יכולה לאכול את זה, כי הוא קשה לי והוא כמו גומי בפה. אז אני חששתי שזה משהו הולך להיות, כי הגשתי רוסביף מדיום. אני אישית זה לטעמי לחלוטין, אבל אני מבין את יעל שאמרה שהיא לא מעוניינת לאכול. נשים בדרך כלל מועדיפות את הבשר שלהם קצת יותר עשויים. ועם קצת פחות אברי גוף קרוטים. אני מאוד נהדת מכל ביס. וואו, הרוסביף. הוא עשה כאילו דיוק וזה יופי. היה עשוי כרוסביף מאוד טוב. הייתה מנה טובה. נתן מנצל הזדמנות כדי להכין את יעל לחיי הזוגיות הצפויים לה. על יין קודם כל ועל אוכל, אני בהחלט, אם יש לי את הגרוש האחרון, אז אני אעדיף להשקיע אותו ביין ובאוכל ולא בבגדים. יופי. רק שיהיה לי חם ונוח. השבוע הבא אנחנו הולכים למסעדה? הופה. עושים לבד את האוכל בשביל מה את יודעת לבשל. גם מחמיא, גם חסכוני. אהבתי. אבל פעם ראשונה תזמין אותה. לחיים, נתן. נראה לי שהוא די נדלק עליי, אבל אני לא יודעת. אני חושב שאת יודעת, אבל בכל זאת תעשי לו תעלול. קר לי, קר לי. קר לך, קר לך, קר לך, אני אתן לך את הז'קט שלי. יאי, זה חמור, נתן. אז אולי בעת ובעונה אחת, חכה, למה אתה תורח עד שם? רגע, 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 איזה חמור, תודה. אני חושב שכולם יראו איזה ג'נטלמן. תשתלם. אז יעל, בואי, מאמי. בואי, אני חושבת שאת צריכה לשבת לידו. קומי, ככה אני מגישה. לא, לא, תשבי לי, אדוני. בתי, בואי, אני שרצת. ביניהם בסוף יהיה אקט, זה לא יעזור לאף אחד. מתוק. וזה באנדרסטייטמנט. הוא רוצה להכניס איתי איתו לשירותים. פספסנו משהו? אני אמרתי לו, אני לא. הז'קט זה המקסימום להיום. שלום. ערב טוב, אשדוד. שלום לך. 3, 2, 1. On a dark desert highway. יש למישהו מציג. Cool wind in my hair. One smell of delirious. האמת שאדוארד ריגש אותי. ממש אהבתי את זה מבן אדם. כשהייתי עוברת ברחוב, לא הייתי מניפה מבט. מבט. אני גבר ששר, זה מרגש אותי. זה כמו שגבר מביא לי פרחים. אני חושב שאני שיחקתי על הקלף החזק שלי הרי. והקלף החזק הזה הפך לחפיסת קלפים. זה שהם קמו לרקוד בלי שאמרתי להם לעשות את זה, זה כבר אומר על מה. זה שביקשו עוד שירים, זה כבר אומר משהו. ואני תמיד שמח לשיר. אני אשאל אתכם שאלה. כן, שאל. איזו שפה יש לדבר על אהבה? צרפתית. איטלקית. לא. לא צרפתית. איטלקית. איטלקית. אונו, דואה, טרה. לשאתמי קנטרה, קון לה קיטרה אין מנו. לשאתמי קנטרה, סונו ניטליאנו. לא אמרנו שפת אהבה? לשאתמי קנטרה, קון לה קיטרה אין מנו. מחזיק אותי חזק, כאילו, חזק, יש לו כוח לגבר הזה. זה סידור מאוד מעניין, לרקוד פעמיים בשבוע אחרי שבערך 10 שנים לפחות לא רקנתי קודם. אני כבר אין לי כושר. הוא רוקד מאוד נחמד, כאילו מהר. נתן, אתה בכושר. אוקיי, עוד שנייה אני מת, עוד שנייה אני מתעלף, עוד שנייה אני מתעלף. זה היה קצב כזה, ורקנתי, ואני כבר לא ראיתי על העיניים ואמרתי, זהו, אני נופל עכשיו, ואמבולנס. היא אמרה, אני כבר לא יכולה יותר וזה. ואז אני הרגשתי, וואי, איזה הקלה. מה נתן, זמן הסיגרה שאחרי? האנפלאגד בסלון של אדוארד מסתיים ללא התערבות רפואית, וזה הזמן להכין את הכינוח לאורחים. הוא טובל אננס מקופסה בסוכר חום, צולה אותו על הגריל, מניח אותו בצלחת עם חלב קוקוס, סורבה קוקוס וטוט. המנה האחרונה מוכנה. אננס צלוי בחלב קוקוס עם סורבה קוקוס. קוקוס, אמרתי? יאללה, כינוח. שלום. שלום. תודה. הכינוח הזה זה כינוח קריבי. לחלוטין. ובאחד האתרים שנקרא איימנצ'י, הוא זכה להיות כינוח החודש בשנה שעברה. נשמע מבטיח. זה כינוח החודש? מרגישים שזה של שנה שעברה. כי אני לא הייתי חושבת שזה כינוח וואו, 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 מאו ותהיל כזה. כי אני מה? בן אדם כל השבוע מדבר על אוכל, והבלוגים שלו, והטריות, והבלה בלה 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 בלה, והוא פתח לי אננס מקורסה. נו, לא רציני. אבל זה כינוח החודש. בטעים. אבל הוא היה... אני מאוד אוהבת אננס מקופסה. היה טעים, אכלתי.
אז אפשר לעבור לציונים שבסופם נדע מי המנצח הגדול של השבוע. הם היו ביקורתיים אליי במיוחד, וזה בסדר גמור, אני בעצמי הצבתי את הרף הזה. אני חושבת שציפיתי משהו אחר אולי מהאוכל של אדוארד, אחרי שהיה לו רף כזה גבוה של ידע ונאו-האו. החלטתי שאני נותנת לאדוארד 5. לא ציון החודש. לאדוארד אני נותן את הציון 8. אני חושבת שהוא עשה עבודה נפלאה, אירח נהדר, הוציא ממנו דברים חיוביים, היה לי כיף, היה לי טעים, מלבד חלק אחד שלא בדיוק, אבל עדיין התגברתי על זה והיה בסדר גמור. ציפיות גבוהות, הכישרון גדול, ואדוארד מקבל ממני הרבה יותר מ8, אבל רק לא 9 ולכן רק 8 באופן כללי, שזה מבחינת הציון גבוה מאוד. לאדוארד אני נותנת 9 באהבה. מגיע לו. טוב. טוב. אוקיי. חנה, בת אל, נתן, יעל ואדוארד. הנה תוצאות הציונים שאתם נתתם. למקום החמישי הגיע נתן. אני לא אכפת לי, אני הגעתי לבתים, באשדוד, ברחובות, וזה, הכל בסדר. למקום הרביעי הגיעה חנה. חוויה עוצמתית. זה לא מעניין אותי, ניצחתי, לא ניצחתי. אני ניצחתי בגדול. למקום השני, השלישי. השלישי. והראשון. עם מספר נקודות זהה. הגיעו יעל, בת אל ואדוארד. כדי להכריע על מנצח, יערך סבב הצבעה מהיר. פה הבחירה היא עכשיו נעשית יותר אישית לדעתי. התלבטתי בין אדוארד לבין יעל, הרושם האחרון של אדוארד, אבל אני חושב שבכל זאת אני בוחר ביעל. חסר לך שלא. אני בוחרת באדוארד. אני בוחר בבת אל. אדוארד. וההכרעה עוברת ליעל. באדוארד. טוב, בואו נראה מה הולך פה. אז אחרי סבב הצבעה מהיר, המנצח הוא... מנצח או מנצחת? הוא בהלם. אתה בעצמך. אדוארד. מגיע לך. מגיע לך. תודה, תודה. מרגישה בסדר גמור, שמחה בשביל אדוארד. העובדה שבחרתי אותו, באהבה. אני קיבלתי מקום מתוך 3, זה גם כן שחייה גדולה מאוד. כיף לי מפרגנת לו ושיזכה ו... הלו, נגמר, קחו חדר. טוב, החיים נחמדים וההתחלה לפנינו. אולי התחלות חדשות. טוב, אני אמור, באמת, אני אמור. האימור שלי היה בטל, אני עדיין חושב שמגיע לנצל. אני עשיתי את מה שאני יודע לעשות. אני חוזר הביתה, והדרך שווה.